Oscar Caillou. Δεν είναι και λαμπό, δεν είναι και λαμπό. Δεν είναι και λαμπό. Δεν είναι και λαμπό.
ก็มีการเข้านะครับนี่แล้วก็ขับมาแล้วก็ชาวบ้านก็ยังก็นะก็จะเมดที่ที่เราจะไปทําที่ครับก็จะชอบตลอดก็ตัวบ้านשמאל, okay. מצליב אותה בפפת מעל דרך ימין, okay. כן? ממש עד פה, בדיוק, ואז אחרי שמצליב אותה אתה נשכב ימינה כאילו שאתה באופנוע. אוקיי, סבבה. עוד לא, עוד לא, זה רק תוך כדי טיפוס, נתפס כזה, שנייה, הנה עכשיו בואנה, כמה מדוזות יש בים, זה לא ים. אה? כמה מדוזות. מדוזות, בלי סוף, אכפת להם, אנחנו פה. כן, לא אכפת להם. הנה, תוצאים. כמה גובה איבדנו בגלל הימינה. תראה, היינו גבוה, תראה מה קרה לנו. אה? אמרת ימינה. נכון, אה? אז אמרתי ימינה, טעות שלי. בסדר, אבל עכשיו אתה צריך לדעת תמיד, אנחנו פונים רק אל הים. לא משנה מה אני אגיד, אנחנו תמיד פונים אל הים, הסוליה צריכה להסתכל למים.
אוקיי. שמשה עמדת במראה. אוקיי, איך אתה עומד? תראה לי. איך אתה עומד? איך אתה עומד? לגמרי, לגמרי, לגמרי ישר. והעמידה הזאת מסתיימת לזה שברגע שהרגליים נוגעות בדשא, אז אנחנו נשענים קדימה. צריך ללכת צעד אחד או שתיים, אני אגיד לך, אתה תלך. זה כדי שלא נסיים בעמידה. בסדר? אין קדימה? הופ! לא נשארתי משהו קדימה. לא, לא נשארתי משהו קדימה. אבל אין דבר, אני חושב הרבה בגלל זה. אם היית נשען עוד טיפה לקדימה, אז לא היינו נפלא. זה בדיוק שכוונתי, תראי נשען לגמרי קדימה. אבל הכל בסדר.